שתי דקות הקדמה, שתי דקות הקדמה, אנחנו בסוף שנת 2012, אנחנו עושים קו פרשת מים מבחינת המבנה של פעילות בית המדרש שלנו. היום מי שהשתתף בקבוצות, אלה מפה שהיו בקבוצות, נפרדו מהמנחים. הייתה לנו דילמה עד שהגענו להחלטה שאנחנו ננהל את השיעור הזה ללא המנחים. זאת אומרת, השיעור יהיה מ8:30, בסדר? אנחנו מחזירים אותו למה שהוא היה, תכף אני אגיד על זה מילה, 8:30, והשיעור, אנחנו נחליט אם זה יהיה פה או באולם זכוכית של בית המדרש למעלה. זה תלוי קצת, כמו שהיה בשנה שעברה, היה בו איזשהו משהו יותר אינטימי, אנחנו נחליט לפי המספר אם לא יהיה צפוף מדי שם למעלה. רק מילת הסבר, חלק מהמנחים רצים איתנו שנים. הבית מדרש התחיל בבית מורשה לפני 7 שנים. הוא היה חי לעצמו, זאת אומרת, הייתי אומר כך שהקבוצות הלימוד היו העיקר, והשיעור היה התפל. לא התפל, אבל השיעור היה נלווה ללימוד של הקבוצות. וכשעברנו שנה שעברה לפה לא היו קבוצות בבית מורשה, היה רק שיעור פה. וכשהתחלנו פה עכשיו, נוצר בעצם בשפה הכי פשוטה, נוצרה מלאכת כלאיים. שיש שיעור, והקבוצות הפכו להיות הנלווה לשיעור ולא הפוך. עכשיו יש לזה, אתם יודעים, ניתוחים וניתוחים. אנחנו בשלב זה, במקום לראות איזשהו דלדול, אנחנו החלטנו לשים קו, והשיעור יהיה כמה שאפשר, זה התפקיד שלי, כמה שאפשר הוא יהיה משתף את האנשים. אי אפשר לנהל קבוצה כזאת, אבל אפשר לנסות לעבור יחד את תהליך הלימוד. אז זה משבוע הבא, אנחנו מתחילים ב8:30 את הלימוד. והמנחים, אנחנו נראה עוד, אני יודע, הקדוש ברוך הוא יגלגל אותנו לאן שיגלגל אותנו, אבל המנחים עברו איתנו כברת דרך של שנים אחורה, ובעצם אני יכול להגיד, יחד איתם יצרנו שפה שאתה קורא מקורות בעיניים אחרות. זה דבר, לא יודע כמה מכם מודעים כמה זה נדיר. לקרוא מקורות קלאסיים ולחשוב עליהם בשפה חברתית. אני מקווה שאנחנו נדע להמשיך את השפה עם המנחים, עם קבוצות, באיזשהו מודל אחר. אבל את השיעור של יום שני אני מחזיר נאמר את הנחלה הזאת שהייתה של קהילת רמב"ן, של שיעור ביום שני בערב, אז אני מחזיר אותו למתכונתו הישנה. בסדר? אלה היו מילות הקדמה, ותודה גדולה מאוד מאוד ממני אל המנחים על כל הדרך, ואני עוד מלא תקווה ותפילה שנמצא את הנתיב. כן. מותר לי לומר בבקשה. מה שאמרת ודאי מנקודת המבט שלך, מנקודת המבט שלי, אני חושבת שיהיו רבים משותפים לי בית המדרש בשעה וחצי הראשונות היו לנו העיקר, וסליחה, בלי לפגוע, השיעור היה המשני. אני מסכים, אני רק אומר שנוצר כלאיים, בגלל שאם שמת לב למספרים, אנחנו היינו פה בבעיה. אני לא יודע אם הצלחת לראות מחוץ לקבוצה. אני אומר לך שיש בעיה. אוקיי. טוב. אני רק רוצה להצטרף לצער הגדול של הפסקת כל מי שהיה בקבוצות, כואב את זה, לא פחות. זה כאב, זה גם המנחים ועוד יותר הלומדים, או לא עוד יותר, אבל יש פה שפה, ושפה כזאת לא נרכשת בשיעור אלא בקבוצות. אין שום ספק שיש הבדל עומק בין קבוצות לשיעור.
ואנחנו נצטרך לחשוב הלאה, אבל יותר נכון לחשוב בשקט מאשר תוך כדי תנועה. זהו. רבותיי, בשבוע שעבר התחלנו תוך כדי הנושא של המושג של אנחנו בגדול באלימות, אחר כך נכנסנו לאלימות במשפחה, עסקנו בשבוע שעבר במעמדות של כבוד. דיברנו על כבוד האדם ומעמדות של כבוד. אז דיברתי על מושג של מלך, נכון? של מלך מוחל על כבודו, על המושג של אדם בדרגות של שונות בתוך החברה. והיום אני מגיע לאחת הסוגיות שכבר נגענו בהן בעבר, אבל היום ניגע בהן באופן אחר, בשאלה של כבוד הילד. כבוד הילד, כבוד האדם הילד. במובן של ההיררכיה החברתית, שההורה או המורה, היום לא נדבר על מורים, נדבר על הורים, שמרגישים שבהיררכיה הילד חייב בכבודם, והם לא חייבים בכבוד הילד. עכשיו, את זה אנחנו יודעים היטב היטב, כששואלים אותנו, איפה כתוב כבד את ילדך? כתוב כבד את אביך, את אמך, כבד את השם, אפילו לגבי יראת רב אפשר להגיד, אבל איפה כתוב שיש לילד כבוד, במובן של שמירת כבודו? והסיפור שהבאתי לפניכם פה בדפיים, 4 העמודים האלה, זה פסקה מתוך פסק דין שכתב שופט מכפר סבא, שלמען הצדק אני אגיד, הוא לא שייך לשורת השופטים הדתיים שאנחנו תמיד רגילים להוציא אותם, ואלה שמחפשים את המשפט העברי. הוא שופט מכפר סבא שנפל לידיו תיק של הורה הורה שהיכה את ילדו באכזריות רבה, וכשתבעו אותו בפלילים, את אותו הורה על האכזריות שלו, הוא הגיש מצידו טענת הגנה שהקודים של ההתנהגות שלו הם קודים של פועלים על פי המסורת, על פי המסורת היהודית. הוא לא חרג מן המסורת היהודית. חוסך שבטו זה רק הקליפה הדקה של הדבר. הוא הביא טוען רבני לבית המשפט שפרס לפני השופטים את האתיקה של מסורת ישראל. הביא להם את זה בצורה וואו כזה, מקורות, מקורות, מקורות. ואז השופט הזה עשה מעשה, בעיניי מעשה מדהים. הוא אמר, אני אשתמש בשפה שלו, ואני אלך ואחפור באותם מקורות, ואני באמת שואל את עצמי, השופט במדינת ישראל, האם זוהי האתיקה של מורשת ישראל, במובן של ההורה הוא הפטרון, האדון, האפוטרופוס שחי את האחריות לילדו גם במחיר נזקו של הילד. זאת אומרת, לא רק חוסך שבטו שונא בנו, אלא גם במובן שאב שמכה את בנו, מכת חינוך, בסדר? מכת חינוך, פוגע בו, האבא עושה מעשה שהוא מותר על פי האתיקה או על פי החוק היהודי. עכשיו זאת שאלה מטרידה מאוד. כל אחד מכם זוכר את הניסיון של החקיקה של חבר הכנסת רביץ, שניסה לעשות את חקיקת הפאץ'. אתם זוכרים? המכה הקלה. כנגד, כן, חוק חוסך שבטו שונא בנו. שיצא כנגד בעצם האיסור הגורף שבית המשפט קבע כנגד הדבר הזה. מה שאני רוצה זה לקרוא יחד את פסקה, אני אומר, הפסק דין של חנוך פדר הוא גדול מאוד, הוא 24 עמודים. אני הוצאתי מתוכו באמת פסקה, שנראה לי שכדאי לקרוא אותה ביחד ולברר את השאלה המעיקה הזאת, את שאלת איך משתמשים במקורות בסוגיה של כבוד הילד והכאת ילדים. טוב, אז הוא מתחיל ואומר, נראה שפנייה אל הנאשם דקן בפרט, ולאוחזים בדעתו ככלל,
בהנמקה שמתוך הדין העברי תביא תועלת חינוכית באימוץ הפסיקה הישראלית, לא רק למעשה כי אם גם להלכה. זאת אומרת, קודם כל הוא אומר טקטית, נכון יותר עבור התיק שלפנינו להשתמש בכלים של החקיקה העברית, זאת אומרת של המשפט העברי, של התקנות, של הגזרות, של התקדימים, מה שיש למשפט העברי להציע יהיה יעיל יותר גם למקרה שלפנינו, וגם באופן כללי תביא תועלת חינוכית. ככלל, ועל פי הדין העברי, ענישה גופנית לשם חינוך מהווה חריג לאיסור ההכאה מדאורייתא. עכשיו כדאי לשים לב, כיצד? לאב ולרב, רב במובן הזה אני רוצה רק להעיר, ההגדרה של רב זה כל מי שהחניך מופקד בידיו, או הילד, הנער, מופקד בידיו לצורכי חינוך. למשל, אם החסות הנוער מנסה לשאול את שאלת ההתנהגות של נוער בפנימיות. יש היום שיטות טיפוליות שכשנוער מתפרק לו, אז אם זה הולדינג, אם זה שיטות אגרסיביות אחרות שמדברות על איזשהו יצירת בלימה לתוקפנות של הנוער באלימות. באלימות מודרכת. יש לזה שיטות. לא, זה לא זה, זה החיבוק. זה שיטה, יש שיטות ממש קשות, ממש קשות. הולדינג זה לא אלימות. הולדינג זה חיבוק. זה להחזיק, אבל יש שיטות מאוד מאוד קשות. אוקיי. אז אני אומר, כשאתם רואים בכל המקורות שלנו את המושג הרב, תחשבו על אותם פנימיות, או על אותם חוסים, כל מי שניתן לתפקוד, או לפקודתך. בסדר? לצורכי חינוך. אב המכה את בנו, ורב הרודה את תלמידו, אשר היכו את הילד, קיים פטור אם עשו כן לצורכי חינוך בלבד. זו נקודת המוצא. בסדר? כשאנחנו מדברים על השורשים של החקיקה העברית, אנחנו הולכים למקורות הבסיס, לסלע האם של התורה שבעל פה, במקרה הזה התוספתא, יש משנה שאומרת את הדבר הזה, משנה שמאוד פשוטה, אומרת, אב מכה את בנו, או רב מכה את תלמידו, גם אם הם הזיקו, הוא פטור מנזקים. פטור מנזקים. למה? כי זה לצורכי חינוך. שאלה מה זה צורכי חינוך? לכי תוכיחי שהאגרוף הזה שהוא נתן הוא לא לצורכי חינוך. כלומר, לכו תבררו עכשיו, שהאבא אומר, ככה אני מחנך, כמה ילדים חטפו מכות ברצח לצורכי חינוך. אכן, אגב, המשפט העברי מצמצם את היקף ההלקיה על ידי המחנך, להבדיל מזה המייחס לאב. יש לדקדק. דנקית האב המכה את בנו, והרב הרודה את תלמידיו. הוא עושה פה הפוסק הזה שקוראים לו הרב גרשון קובלנץ, כותב שו"ת בשם קריית חנה, והוא כותב דקדוק על המשנה או על התוספתא שאומרת אב מכה ורב רודה. מה ההבדל? לא נקיט בדיבור האב המכה את בנו והרב את תלמידיו. למה שינה התנא בלשונו ודייק רודה? דבאב שייך לשון מכה, כי נאמנין פצעי אוהב, ואהבתו כאב על בנו. מה שאין כן ברבו שייך לשון רדייה, שהיא ברצועה קטנה. תכף ננסה להבין את זה. הגיונם של חז"ל, שאם אלה יחויבו בדין, היה וגרמו להזקו של הילד, אז יימנעו הורים ומורים מהכאה מבוקרת את הילדים במהלך חינוכם, ובכך ייפגע חינוכם. בסדר? עכשיו רק אנחנו צריכים לעשות לעצמנו תרגיל בהגינות. תרגיל בהגינות. והתרגיל הוא כדלהלן. אנחנו נמצאים במנהרת זמן, נמצאים בין המאה השנייה
למוצאי ימי הביניים, ואפילו עד העת החדשה, והעולם יודע שכדי לחנך צריך לתת מכות. תחשבו, אנחנו שם. אנחנו בעולם מכה. אנחנו בעולם שהכאה היא דפוס התנהגות נורמטיבי, לא חוץ נורמה. זו הנורמה. איש מכה את אשתו עד מוות. כל החברות הכי מתורבתות של התקופות ימי ביניים ועת חדשה. נורמה. אב מכה את בנו, נורמה. מורה מכה את תלמידו, נורמה. למה איש מכה את אשתו? בכל החברות יש ספר חשוב של אישה פרופסור בשם שולמית שחר, האישה בימי הביניים. את תקראי את זה, את לא תשני בלילה. למה בימי הביניים? לא, אני אומר, היא כתבה, המחקר שלה זה על ימי הביניים. היא מתארת את החברה העולמית הנוצרית, המוסלמית, היא בכלל לא באה מהעולם היהודי. היא מתארת את החברה, מה היה מותר לאיש על פי חוק. מה מותר לאיש לעשות כלפי אשתו? מותר בנורמטיבי לגמרי. עד מוות. עד מוות. החברה היהודית יש בה ריסונים באותן תקופות, שזה דבר, צריך ללמוד את זה, זה נורא נורא חשוב. אני אגיד לכם, בשנה הראשונה שהייתי אצל פרופסור אברהם גרוסמן באוניברסיטה, נתן לי לעשות תרגיל על הלכות אישות ברמב"ם. כלומר, להבין, אז הוא היה עסוק בכתיבת הספר שלו על האישה בימי הביניים, והוא נתן לתלמידים כל מיני עבודות כאלה. נתן לי את העבודה על הרמב"ם, הלכות אישות. וכשאתה קורא מה אמרו על הרמב"ם בתקופת ההשכלה, במאה ה-19, בראשית המאה ה-20, מה כתבו המשכילים על הרמב"ם? על האלימות שלו, על הפרימיטיביות שלו, על האכזריות שלו. מדדו את הרמב"ם בעיניים של המאה ה-19 והמאה ה-20. תקופה כבר הנאורות, בתקופה של אחרי אמנסיפציה, שאנחנו כבר פתאום מגלים איזה עולם אחר. אני עשיתי את העבודה אחורה, מהרמב"ם לגאונים, מהרמב"ם לתלמוד, מהרמב"ם לחברה המוסלמית הסובבת, מהרמב"ם לחברה הנוצרית הסובבת. אז גיליתי את שולמית שחר. אתה עומד נפעם מול הריסון שהמקורות שלנו במאה ה-12 מרסנים את ההתנהגות האלימה ביחס לסביבה. עדיין במושגים של 120 או 121 אלה דברים שאסור להזכיר אותם אפילו. אבל צריך כל הזמן להיכנס למנהרת זמן, כשקוראים את המקורות, להבין מתוך ההקשר של התרבות הסובבת, להבין מאיפה המקורות האלה יצאו. זאת אומרת, כשתוספתא או משנה אומרת, אב מכה את בנו ורב רודה תלמידו פטור, הם מדברים פה על דבר נורמטיבי, ואם מישהו יגיד משהו אחר, הוא כבר מפתיע. מישהו שכבר מדבר על המושג שאין לך בעלות, זה כבר קטע מאיפה אתה בא אליי? בסדר? צריך, כשאתם עכשיו קוראים את המקורות, צריך בריסון עצמי, שהביקורת שלנו לא תהיה ביקורת משכילית על ימי הביניים, אלא קריאה תלוית זמן, תלוית הקשר, תרבות, סביבה, זה יעשה אותנו יותר קשובים. בסדר? אוקיי. הסייגים השונים בדין הדתי, המגבילים ענישה זו, אתם רואים אני בהמשך פה, מבטאים את האיזון בין הענישה הגופנית כאמצעי יעיל לחינוכו של הילד לבין זכויותיו וכבודו והחשש מן הנזק שיגרם לו. המגבלות לענישה גופנית שבדין העברי גם מנסים לאזן בין חובת החינוך ולזכויות הילד, הוא קורא לזה עיקרון, כמו גם את הרצון למנוע פגיעה בילד כאשר הענישה אינה מידתית וסבירה, יעילות. המשפט העברי מאפשר ספקטרום רחב של התנהגות, אך בסופו של יום ההורה והמחנך הם שצריכים לבחור בשיטת החינוך הראויה, תוך התאמתה לאופיו של הילד ושאיפה למצב רצוי, שבו והודות לנקיטת צעדי חינוך נכונים,
לא יהיה צורך כלל להשתמש באמצעי של ענישה גופנית. הדורות האחרונים הולכים במובהק בדרך זו, ופוסים ככלל בתלמים החרושים של האיזונים הללו, שהיוו את הדין הקיים בסוגיה זו. עכשיו בקיצור הוא מביא את זה, בסדר? אף אם המשפט העברי במקורו הכריע והכיר בענישה גופנית מסויגת של הורה את ילדו למען חנכו, על מנת להקנות לו בינה לבל יסור מדרך הישר, ברי שהוא מקפיד קלה כבחמורה על עיקרון התכלית הראויה, המידתיות והסבירות בענישה זו, למען לבריאות, למען לא יחווה לילד יתר על המידה. היכה הוא בשרוך נעל, היינו ברצועה קטנה, מטאפורה לענישה קלה ומתונה. אני אסביר. הוא מצטט פה בהחווה, הוא מצטט קטע תלמודי, שזאת הוראה שכותב אחד מראשי יהדות בבל, רב, האמורה הרב, כותב הוראה חינוכית למורה של מלמד דרדקי, של מלמדי התינוקות בסורה, מהשלישית לספירה, והוא אומר לו, כשאתה מכה אותם, את הילדים, אל תכה אותם ברצועה גדולה, אלא תכה אותם ברצועה של מנהל. זאת היא הוראה. עכשיו, שרוך הנעל. עכשיו, אתם מבינים שכשאנחנו קוראים היום רק את המשפט הזה, המורה רב אומר להכות תלמידים בשרוך הנעל, איזה אלימות, איזה פרימיטיביות, איזה תרבות, תת תרבות. אבל אם אתה מסתכל על הקונטקסט, אתה מסתכל על מה קורה בסביבה, ומהי ההנחיה שאותו חכם אומר למורה. אומר לו, כולם מרביצים, אתה תחפש את המתינות שבהכאה. כלומר, השופט פדר כאן קורא את המקור הזה בעיקרון שלו ולא בפרקטיקה שלו. הוא אומר, אל תסתכל על שרוך הנעל, תסתכל על המסר שמבקש החכם להעביר לתרבות הסובבת. אוקיי? הלאה. זה כמו שאומרים אדם שרוצה לכנוש, שיספור עד 10. איך תוציא את שרוך הנעל ותשתמש בו? איך תוציא אותו ותירגע? אבל אתה יודע, כמו שאנחנו מכירים את המלמדים, הייתה לו במגירה רצועה מוכנה. כן. אנחנו עוד ראינו אני עוד ראיתי את הסרגלים. זכיתי, ציפורניי זכו לסרגלים של המורים שלי בבני ברק. לדוגמה, היה ככה, היינו צריכים לעשות היד ככה ופלק. לדוגמה, זה היה נורמטיבי, זה לא... כאילו, היה לנו כל מיני טריקים מה היינו עושים, לא משנה. לדוגמה, אחד הילדים שם דבק על האצבעות. טק, והסרגל נתקע לו, והיה גם שטויות. אוקיי. לדוגמה, אוקיי? עכשיו הוא מביא לנו עוד מקור. לדוגמה, היכהו בנייר, בפנקס, באורות שאינן עבודים, מעובדים, או בתמוס של שטרות בידו. כלומר, המורה, בשפה הכי מעודכנת, באה לו הג'ננה, והוא הרביץ לו במה שתפס ידו. זאת אומרת, הספר על השולחן, אבל מה זה ספר? ספר זה אנציקלופדיה. כן, הוא יושב עם אנציקלופדיה הזה, והוא מוריד עליו כפה. אתם מבינים? תראו את הרשימה. אם המורה מכה אותו בדברים שככה, שהוא לא הכין מראש, לא, בדיוק, שהוא לא הרצועה המיוחדת לזה. נותן 400 זוז. זאת היא ההלכה, אותה הלכה שמרשה למורה להרביץ. אותו רב שמכה את רודה בתלמידו, אם הוא עושה את זה לא בדרך הנכונה, הוא יחטוף על זה כנס. זה כנס, 400 זוז, אתם מבינים? זה כמו תחשבו על 200 זוז של כתובה. זה 400 זוז של הבושת. נכון, של האישה, שזה כפליים מכתובתה. זה 2 בעצם פרנסה. זה כנס כבד מאוד מאוד. 400 זוז. ולא מפני שמכה של צער, אלא מפני שמכה של ביזיון. זה לא כמה כואב,
אלא כמה מבייש. עכשיו אתם מבינים, אומר השופט כאן, אומר, כלים שלובים בחינוך. אני בעמוד השני. ביזוי התלמיד היא התנהגותו המגונה של המחנך בכל מערכת הוראה שהיא. זאת אומרת, אתה בודק את המערכת, אין לגיטימציה לבזות. כשהמערכת כולה יודעת שיש מכה חינוכית, איש אשר יכה את עבדו, נכון, בשבט, שבט זה כלי שמיוחד לחינוך. זה נקרא שבט, מכה בשבט, אבל התורה כבר אומרת, אם הוא מכה את עבדו בשבט, מכה לא מידתית, והוא הוציא לו אחד מהאיברים, אז האדון הזה ייאלץ לשחרר את עבדו. מכה היא נורמטיבית. מכה לא מידתית היא כבר לא נורמטיבית. ובמסגרת של תלמידים אומרת התוספתא, זה כבר ביזיון. כך בדבריו של הרב שרמן, במאמרו אלימות הורים ומורים, תשנ"ו, מסקנתו היא כי הפטור הפלילי שהמשפט העברי נותן לאב ולרב, המשתמשים בהכאה למטרות חינוך והוראה, מחייב את בדיקת המניעים לשימוש בכוח, שאומנם היו לשם שמיים, לא מתוך רגשות זרים של כעס ואיבה, לא מתוך פריקת זעם שאינו משרת את המטרה החינוכית שבשמה הם פועלים. ולכן, אם כן עושים את זה בזעם, חייבים דיני נזיקין. כמו כן יש לבדוק, בטרם הפעלת הכוח, אם הייתה זו הדרך היחידה להשגת המטרה החינוכית. אם כוונתה לעתיד, להבדיל מדרך ניסיון, ניסיון זה שנאה, שהיא האנשה בגין חטאי עבר, ללא הפקת לקח עתידי. כלומר, המידתיות והמשמעות של התועלת לעומת הנזק עומדת לעיני המחנך פה כל הזמן. הרמב"ם, הכאת הילד על דרך ניסיון, זה ציטוט מהרמב"ם, הכאת ילד על דרך ניסיון, ניסיון במובן של איבה, כמוהו כעובר על מצוות לא תעשה. הגאון מווילנה בעקבותיו מדגיש, כי על העבר אין להכות כלל. זו הערה מקסימה של, אתה לא מעניש בגלל שאתה כועס עליו. אתה מעניש כי אתה רוצה לתקן את דרכיו. אם אתה עושה מעשה שאין סיכוי שיתקן את דרכיו, אל תעניש. כך על פי הרמב"ם פוסק הגאון. ההיתר להכאה תלוי לפיכך בכוונת הלב ובמניע המחנך המכה. הרב שרמן מביא מתוך תשובה של הרב יעקב ריישר, שכנס מלמד לשלם רפואת תלמידו, אותו היכה לשם לימודו. זאת אומרת, באה השאלה, אני אגיד לכם בעל פה את התשובה, את המקרה, בא המקרה שמורה היכה תלמיד, והתלמיד נפגע, ותבעו את המורה הזה על הנזקים. עכשיו, זה נגד משנה. המשנה אומרת שהוא פטור. רבי יעקב ריישר, זה נורא מעניין, זה ראשית המאה ה-18, כבר יש את המוזיקה החדשה בעולם, והוא אומר, אני מחייב, למרות שהתורה, התורה שבעל פה, פותרת את המורה מנזיקין, אני מחייב לשלם את הרפואה. למה אני מחייב לשלם את הרפואה? שלא יהיה רגיל לכעוס ולהכות. פעם ראשונה למיטב ידיעתי, שמישהו מכה את שיני החוק. שיני החוק הן מאוד חדות. הן אומרות, המורה פטור. בא רבי יעקב ריישר ואומר, החוק נשאר, אבל אני מכה את שיניו ומחייב רק, לא בנזקים, אני מחייב אותו בתמרור. תמרור הזרה תשלם את הרפואה. למה? שלא תתרגל. על כן, על מנת שלא לעבור על דברי חכמים, רק בערקתא דמסני, פסקתי שישלם לרופא לרפות תלמידו בטוב, שילך לרפואה יקרה. כן, אומר שיחפש רפואה יקרה ולא מחיר מינימום. זה פסיקת רבי יעקב ריישר. הכנס נפסק איפה למנוע עידוד לענישה גופנית אשר עלולה להביא להזקו של התלמיד למרות הפטור. הנה כי כן, בעל שבות יעקב,
באמצעות תקנה שתכליתה מוסר בחינוך, הטיל קנס אתם מבינים? זה לא שורת הדין, זה לפנים משורת הדין. הוא קובע קנס על המחנך לאיזון ולשיכוך החשש מפני מלמד שיתרגל ויטען לפתור מאחריות בהסתמך על עיקר הדין. אני קופץ לפסקה הבאה. פוסקי ההלכה היו ערים לכך שלעיתים ההכאה משיגה תוצאות הפוכות מאלה שהתכוון המחנך. למשל, כבר הוכיחו הפדגוגים המודרניים שהכפייה או ביצוע רצון בכוח מעורר בנער עקשנות יתר ונטייה למרידה. כך כותב הרב ויינברג. אתם מכירים, הרב ויינברג הוא פוסק מודרני במובן העמוק של המילה, חי במאה ה-20, היה בגרמניה, היה קצת בצרפת, פוסק מאוד מרכזי בחשיבה המודרנית שהוא מאמץ אותה כמיטב מסורת יהודי גרמניה של המודרנה, שמסתכלים על העת החדשה כתקופת אור ולא כתקופת חושך. צריך להגיד, וזה... היום זה בכלל הפוך, הילדים מכים את המורים. ההורים מכים, עוד מעט נגיע להורים ולמורים. המציאות היום זה בכלל אידיאלי. אני רק אגיד הערה לשופט. הוא עשה חיים יחסית קלים, כי הוא בחר את הנתיב שלו. הנתיב שלו זה אומר, אני יודע שיש מקורות שמדברים על מכות, אבל אני רוצה שתקשיב למידתיות ולאינטרסים, למגמות של הדבר. בדיוק באותה תקופה שהרב ויינברג כותב את התשובה שלו בשבח המודרנה, בשבח המחקר של החינוך, באותה תקופה חי הרב אליהו דסלר, שהחינוך שלו הוא חינוך של ישיבות ליטא, של תנועת המוסר. ובספר החשוב, החינוכי, אני בשנות לימודי בישיבה למדתי את הספר של הרב דסלר כחוק בלימודים. זה בתוכנית הלימודים היה חוק ללמוד אותו, ספר מכתב מאליהו, והרב דסלר יוצא בשצף קצף נגד המודרנה, שמחנכת להפסיק את האלימות כנגד הילדים. והוא אומר חמור מזה. הוא אומר, אנחנו צריכים לחפש סיבה, גם אם הילד לא עשה שום דבר רע, לחפש סיבה להרגיל אותו לקבל מכות, כי זה יעזור לו בחינוכו. זאת אומרת, הרב דסלר החזיק בתוקף בעמדה של המכות המחנכות. ממש, והוא כותב, אל לנו להתפתות אחרי רוחות המודרנה שמשבשות את כל מהלך החיים הרוחניים שלנו. ממש מלחמת תרבות. הרב ויינברג נגד הרב דסלר. אני אומר, לא פלא שהשופט השמיט לגמרי את תנועת המוסר מתוך במקום אחד פסק הדין מצטט את הרב דסלר. בסוף, אני יודע, אבל לא בשלמות בהנמקה הזאת. כן. ההנמקה הזאת היא מאוד קשה. כשאני עוסק עם חסות הנוער, אני מראה להם את זה לעומת זה, כי הם נפגשים עם הטענות האלה. אני רוצה להראות איך משתמשים במקורות. אז צריך מאוד להיזהר עם זה. אוקיי. בסדר? אני ממשיך הלאה. חידושיו של הרב ויינברג כוללים את הרחבת האיסור להכאת הבן הגדול, תוך הסבת האיסור לאמצעים משמעתיים, ואת הלגיטימציה להסתייע בדיסציפלינות פדגוגיות מודרניות. לא רק להיפוך תוצאות חששו חז"ל, כי אם גם מכך שהנער המיוסר יקפד את חייו במו ידיו. אתה תוביל אותו לאיזה עיר, למנהרת חושך, שמהאלימות הוא יוביל את עצמו להתאבדות. ואז הם מביאים את הסיפור על בנו של אונוס בלוד, שברח מבית ספר. סתם, ילד ברח מבית ספר. אבא שלו הראה לו באוזנו. הוא רק ראה את אבא מראה באוזן, והוא כבר ידע מה הולך לקרות לו. נתיירא מאביו, הלך ואיבד עצמו בבור. התאבד. רק מהפחד מאבא. מעשה בתינוק אחד בבני ברק, ששבר צלוחית בשבת.
הראה לו אביו באוזנו, נתיירא מאביו, הלך ואיבד עצמו בבור. מכאן אמרו חכמים, אל יראה אדם לתינוק באוזנו, אלא מלכהו מיד, או ישתוק ולא יאמר כלום. ההפחדה עשויה להוביל למקומות תהומיים. אם אתה רוצה להגיב כאן ועכשיו, אל תוביל את הילד לפי פחד מרוב פחד. הוא מדלג הלאה למאמר שכתב הרב יצחק לוי, שהיה, אתם יודעים, בכנסת, הוא היה ראש החץ בפרלמנט שלנו בשנות ה-90 בנושא הגנת הילד. הוא היה מחוקק הראשי בכל החקיקות של הגנת הילד. אימץ ילדה הוא בעצמו אימץ שנספתה בשוק במחנה יהודה. כן, כן, זה סיפור של... הוא עצמו אימץ ילדה שהיא הייתה נשואה ואם לילד כבר היה פיגוע ברחוב השומרון, נכנסה עברה דירה בדיוק, היא נהרגה שם. הוא אדם מאוד מאוד, באמת, זה היה המנוע שלו בפרלמנט, הנושא של חקיקת הגנת הילד, זכויות הילד. איש, והוא כתב, כשהוא ראה את המאמר של הרב שרמן, אני צריך רק להסביר את הפינג פונג הזה, כתב העת תחומין מפרסם 2 מאמרים על הקאת ילדים, אחד בשנת 96, תשנ"ו, הרב אברהם שרמן, דיין בבית הדין הרבני, שהוא גם איש שהיה פעם שייך למחנה הציוני דתי, אבל הוא חזר בתשובה. והוא נהיה ליטאי, אבל ליטאי במובן שהוא מרגיש שגריר של המחנה הליטאי במערכת הציבוריות הישראלית. הוא פסל את הגיורים, אבל אני צריך להגיד, האיש רואה את התפקיד שלו כשליחות. הוא חי בתודעת שליחות להביא את קולה של היהדות הליטאית לחזית הקדמית של הציבוריות הישראלית בכל מקום, להגן על היהדות הנאמנה. וכשהיה את העליהום הגדול על נושא הקאת ילדים וחוק רביץ, אז הוא כתב מאמר בתחומין, שבעצם זה פסק דין שלו, שמדבר, כן, להקאת ילדים, יש הקאת ילדים. הרב יצחק לוי כתב מאמר נגד הרב שרמן, בכתב העת תחומין שנה אחר כך, שזה לפניכם בעמוד השלישי. בסדר? לדעתי, אתם רואים באמצע העמוד, לדעתי, יש צורך להתייחס להקאה כעונש לפי המטרה והתוצאה. ובהקשר להתייחסות להקאה בכל דור ודור. כאן מכניס הרב לוי פרמטר חדש, שהוא אקוויוולנטי לתקופה. עד עכשיו דיברנו על מטרה, דיברנו על תגובה, עכשיו הוא אומר, באיזה תקופה אתה נמצא? אין ספק שהיום, כאשר יש יחס שלילי גמור לעונש ההקאה, גם מצד אנשי המקצוע וגם מצד חוק המדינה, עונש ההקאה נהיה פחות ופחות אפקטיבי ויותר ויותר מזיק. על כן יש לעיין שוב ושוב בעניין ההדרכה המעשית שיש לתת למורים ולהורים, בוודאי שאין להעלים עין מהורים וממורים הרודים בילדיהם ובתלמידיהם יותר מדי. אין בכך תיקון עולם, אלא לעתים קרובות קלקולו. נכון הוא שבמקורותינו מדובר על רב המכה את תלמידיו, וקיימת גם הדרכה על כך שההכאה תהיה במידה שלא תכאיב. מקורות מפורטים היטב במאמרו של הרב שרמן. אבל אין להתעלם מכך שאמצעי זה אופייני לתקופה. היינו, הייתה תקופה שמכות שימשו כאמצעי ענישה בכל העולם, אבל אין כל התקופות שוות. והעידן שבו אנו חיים כיום שונה הוא. לעובדה זו יש השלכה באשר למידת התועלת שבעונש מסוג זה. כיום משיגות המכות את ההיפוך המוחלט מכוונתו של המכה, הן ממרידות ומשניאות. עכשיו רק תשאלו את עצמכם בתודעה, זה רב וזה רב, בסדר? 2 רבנים מתקדשים על איך אנחנו ניגשים לסוגיית כבוד הילד והכאתו. הרב שרמן
בעצם מייצג את העמדה, הייתי אומר של המכתב מאליהו, של הרב דסלר, שאומר אל תיתן לרוחות הזמן לשבש את עקרונות היסוד של החינוך היהודי. מה שהם הבינו, אבותינו הקדמונים, לא ישיגו בדעתם החוקרים המודרניים. אנחנו צריכים לשמר מכל משמר את רוח חכמינו, ראשוננו, קדמוננו, מפני הגאות של הרוח החדשה שמשכיחה את תורת ישראל סבא. זאת היא אמירה מוכרת מאוד מאוד בכל החזיתות כולם, וגם בהקעת ילדים. הרב יצחק לוי אומר, כמו הרב ויינברג, בדיוק את ההפך. הוא אומר, בזכות רוח הזמן משתנית המסורת. זאת אמירה דרמטית. אני לוקח את ההישגים של החברה של העת החדשה, ובזכות ההישגים האלה משנה את קוד ההתנהגות של המסורת שלי. המסורת משתנה בעקבות החברה. אתם מבינים איזה עימות חזיתי יש פה בין שתי ההשקפות האלה? הוא לא אומר שזה יהיה מתוך זכות, במציאות. המציאות החברתית גורמת לנזק במקור, ולכן... אבל הוא לא אומר שזה זכות. זה לא הצבא. המציאות מחייבת. זה לא שינוי בתפיסה הכבוד לילד, אלא זה שינוי עבור השפעה הפרקטיקה. פרקטיקה כלפי הילד, לא? אני שומע מה אתם אומרים, אני מתלבט, כי אני חושב שהרב לוי הוא איש זהיר, קודם כל. אם היית שואל אותו, איפה אתה מקטלג את עצמך בין העולם הרפורמי לעולם האולטרה-אורתודוקסי? כלומר, אם היית שם שני כתבים, צד אחד רפורמי, צד שני אולטרה-אורתודוקסי, אין ספק שהוא לא היה שם את עצמו באמצע, אלא היה יותר קרוב לאולטרה-אורתודוקסי, בתודעה העצמית שלו את עצמו. אין ספק. אם היית שם את הקבוצה יותר קטנה בעולם האורתודוקסי, בין העולם הליברלי לעולם השמרני ביותר, הוא היה שם את עצמו באמצע. זאת אומרת, השאלה של התודעה שלו את עצמו, האם, הרי האמירה הזאת שאמרתי, החברה משנה את היחס למסורת, באמירה דרמטית. האם הרב לוי היה חותם על זה? לא פשוט. הוא מדבר בפרקטיקה, הוא אומר זה לא מועיל. אם זה היה מועיל, זאת אומרת, אם היית חי בחברה שכל קוד ההתנהגות, כל החברה מסביב אומרת מכה חינוכית מועילה, ייתכן והוא היה אומר, תעבוד עם זה. אבל כשאתה חי בחברה שכל הסביבה גורסת שזה אסור, והילד שומע את זה, וההורה שומע את זה, והמורה שומעת את זה, אז היתרון הופך לחיסרון. זאת אומרת, אם הוא היה שואל את שאלת האידאה, מה האידאה, אולי הוא היה אומר שהמים הישנים או היין הישן הוא אידאה, אולי. אבל הוא אומר, כיום, אם אתה מודד את זה על פי תקופתו, אין לזה שום תועלת, רק נזק. אז זאת אמירה פרגמטית, זאת לא אמירה אידאית מבחינת הרעיונות. אני מדלג על העמוד האחרון. שורה שלישית בעמוד האחרון. יתר על כן. עכשיו תראו שהשופט פדר מנסה לטעון יותר ממה שאני אמרתי, בתוך דברי הרב לוי. יתר על כן. אליבא דהרב לוי, האזהרה להורים שלא יכו את בנם, לא נובעת רק מרוחה של התקופה, אלא גם מהבנת המקורות. אתם מבינים שעכשיו הוא יורד מהפרקטיקה לאידאה, הבנת המקורות. מסכת מועד קטן מבואר, שאב המכה את בנו, עובר על לפני עיוור לא תיתן מכשול. פרש רש"י, משום שהילד יבעט באביו, והדבר הובא להלכה על ידי הרמב"ם, שמכה את בנו הגדול, מנדים אותו, שהרי עובר על לפני עיוור. גדול לעניין זה, לא גדול ממש, אלא הכל לפי טבעו של הילד,
שיש לחוש שיתריס כנגד אביו, בדיבור או במעשה, ואפילו בקטן אין ראוי להביא לידי מכה אביו. זאת אומרת, פה אתה כבר עובר מעולם הפרקטיקות לרעיונות, לאידאות. שאתה שואל, גם בימים שזה היה רמב"ם, ימים שכל העולם נהג לתת מכות, אומר, תיזהר. תיזהר, האם המכה הזאת תעורר אצל הילד את אהבת האב או את שנאתו? כלומר, אפילו נגד קבל את אביך. זה יוביל אותו לדבר נורא, נכון? לפני עיוור לא תיתן מכשול. בעל ספר חסידים למד מלשון הפסוק, איש אמו ואביו תיראו, נכון? איש, אביו ואמו תיראו, כולל עירוב לשונות, יחיד, איש, רבים תיראו. יש להזהיר ההורים שלא יכעיסו את הבן כל כך, שלא יוכל להתאפק וימרוד בהם. במציאות הקיימת היום, כשרוב העולם המערבי שוב אין מכות נוהגות, נעשית האזהרה להורים ולמורים חמורה כפל כפליים. כאן הוא כבר מדבר על אתיקה שורשית, לא רק על פרקטיקה מקומית. לכן הסיכום שלו, התייחסות רבותינו בכל התקופות להכאה כאמצעי חינוכי הייתה מאוד מסויגת. נראה מדבריהם שהמכשולים הרבים העלולים לנבוע מהכאה, רבים הם על התועלת שאפשר להפיק ממנה. במיוחד נכונים הדברים כשהילדים עצמם מודעים כבר מגיל צעיר לכך שהחוק אוסר על המבוגרים להכותם, על כן נראה שיש להרחיק עצמנו מלהכות בכלל. זה הסיום של הרב לוי, והוא חזר בפליפ-פלופ חזרה אל הפרקטיקה. הוא אומר, בסוף הילדים מרביצים למורים. כלומר, זה הכל הופך על פניו. כן. מה שכן חסר כאן, זכויות הילד זה להכות המורים. אם לא את המכה החינוכית, מה כן ואיך לחנך ואיך להביא את החברה למשהו אחר. אז הכל טוב ויפה לשלול, ואני לוקח את זה בקיצוניות קצת. אבל איפה הקו האחר? איך לחנך, איך להדריך את ההורים, איך להביא אותם להבנה אחרת. אם אתה אומר באופן קטגורי, אין מכות. באופן קטגורי. כמו שאתה תגיד, אתה לא יכול לירות בבן שלך, נכון? קטגורית, אתה אומר, אין מכות. קודם כל, סור מרע. אם אתה אומר את זה, אחר כך, נגיד, אוקיי, אז עכשיו בוא נחפש. כי אנחנו יודעים שהעולם נשבר מבחינת ההיררכיה, אנחנו יודעים שהורים לא שולטים על ילדיהם, אנחנו יודעים שיש בעיות עומק בחינוך. אבל השאלה שעומדת כאן על הפרק, האם במסגרת ההיררכיות של הכבוד, בזה התחלנו, האם במסגרת ההיררכיות של הכבוד, שיש כבד את אביך ואת אמך, יש גם את הצד ההיפוך, שאומר אל תפגע בילד. עכשיו, ברור לכולם שהמידתיות נמצאת בתוך המקורות הקלאסיים שלנו, גם ביחס לעבד, גם ביחס לילד, גם ביחס לתלמיד. צלם אלוהים כולל את כולם. ולכן כל דרך ניסיון, כל אלימות שהיא בכעס, היא תהפוך להיות למעשה פלילי. לא משנה אם אתה אבא, אם אתה מורה או אם אתה אדון. כך, כך או כך, אתה תישא באלימות הפלילית שלך. מה שמתרחש מול עינינו כאן, זה המקום שבו החברה שיצרה את הנורמה שאומרת לא למכות בבית, לא למכות בבית ספר, לא למכות בשום אחד. ברגע הזה אתה אומר, זה לא. אז תשאל את עצמך, מה החלופות שלי? אז ידברו איתך על מערכות של כבוד בהיררכיה, למשל, של דיסטנס, איך מדברים, כל מיני כללים, אבל בלי ידיים, בלי ידיים. זאת אמירה מאוד מאוד קטגורית, משמעותית, שנכנסת לסוגיה. עכשיו, זה סיפור שמבחינת התרבות שלנו נמצא היום, לא נמצא היום בלב הוויכוח. זאת אומרת, צריך לומר, החברה החרדית, על כל גווניה, על כל גווניה, מקבלת את העמדה שמציג אותה כאן לפנינו הרב שרמן.
אבל הוא רק הדובר שלה. המכתב מאליהו הוא עוד יותר דובר שלה, שאומרים, המסורת של אבותינו היא החינוך היחיד הטוב, וכל השאר לא הוכיח את עצמו לשום דבר, ולכן אנחנו ננהל את מערכת החינוך כמו שלמדנו, ואתם תראו, זה עובד בפנים. צד שני, העולם לא מוכן לסבול את זה יותר, ואז אנחנו מגיעים מדי פעם להתפרצויות של כל מיני פרסומים על הורים אלימים, או על כן, כל מיני נורמות שבתוך קודים פנימיים הם נורמטיביים ברמה כזאת או אחרת. חייב להיות גם גבול. בוודאי שיש גבול. כל פוסקי ההלכה, כולם לא יוצא מן הכלל יגידו שדרך אלימות, זאת אומרת, דרך שנאה, כעס, ניסיון, זה איסור. אבל איפה עובר הגבול מחינוך ולא חינוך? זאת אומרת, שאם מרעיבה מביאה אישור מהרב, מביאה מכתב מהרב שאומר, היא עשתה את זה לשם חינוך. היא מביאה את זה לפקידת הסעד. היא מביאה מכתב שזה לשם חינוך. הרעיבה את הילד לשם חינוך. לא החליפה את החיתול הילד 3 ימים לשם חינוך. זאת אומרת, השאלה איפה החינוך ואיפה לא חינוך, מה זה הנורמות? אלה שאלות נוראיות. עכשיו אני רק אסיים ואומר, כשאנחנו מדברים על מערכות טיפוליות, כמו פנימיות, שבא לך נוער שהוא נוער במצוקה, נוער עבריין, נוער מפורק מבחינת ההתנהגות שלו, והוא חסר גבולות ביסודות הראשוניים, שיש לו המון התפרצויות אלימות, יש לו המון התפרקויות כל מיני, והמערכת העולמית, זה לא איזו המצאה ישראלית, יהודית עתיקה. המערכת העולמית עסוקה בשאלה של ההתערבות האגרסיבית פיזית כשיטה טיפולית, לרסן את אותן אגרסיות שמתפרצות אצל הנוער. כאן פתאום המשרד שואל את שאלה מתי זה מותר ומתי זה אסור. זה יום יום נמצא על השולחן של נכון, חסות הנוער, שואלים כל הזמן את השאלה הזאת. עד איפה אנחנו הולכים עם המדע? המדע שאומר, תעשה התערבות פיזית שיש בה אלימות, אבל היא מדודה, היא מתוכננת, היא בעצם חוזרת לרמב"ם, היא חוזרת לתוספתא, היא חוזרת לזה שאתה לא סתם מתפרץ, אלא אתה עובד לפי ספר. האלימות שלך היא מתוקננת, לבין המקום שבו אתה אומר שום נגיעה אסורה. אתה אומר קטגוריה שום דבר. איפה זה עובר? רק בחדשות בדרך לפה, אני שומע על איזה מטפל בבית אבות שנתן מכות לחוסה שלו, עכשיו, הערב בחדשות. אז אתה אומר, האם להגיד לא באופן מוחלט, כדי לא לפתוח פתח אפילו לפרשנויות? או שלפעמים אנחנו חייבים להגיד, תן גם למקור של הסדר הנכון, של חינוך, לבוא עם הגוף ולעזור לנו לחנך. השאלה הזאת היא פתוחה. היא שאלה שלי ודאי אין תשובה. מערכות המדע, מדע החברה, מדע החינוך, עסוק המון המון בשאלה הזאת. אני שואל את השאלה הגדולה ובזה אני אסיים. והיא השאלה שמלווה אותנו כל בית המדרש החברתי. אני אומר את זה עכשיו למנחים, שכל הדרך אנחנו עסוקים בשאלה מהשנה הראשונה. האם יש למחשבת ישראל מילה מקורית כדי להשפיע על החברה, או שהיא מגיבה אל החברה? זאת אומרת, האם אנחנו תורמים לעיצוב פני החברה המתוקנת, או שאנחנו מתקנים את המקורות שלנו על פי התיקונים החברתיים של העולם הנאור? מה שמתרחש מול עינינו זה שבימים הקדמונים, כשהעולם מתנהג באגרסיביות אין קץ, באו המקורות שלנו וריסנו במידתיות את האלימות. זאת אומרת, התרומה של התוספתא, של התלמוד, של הרמב"ם, של כל המקורות הקלאסיים, הייתה, או של רבי יעקב ריישר, הייתה מקום שהעולם מתנהל בצורה אלימה, ואנחנו מרסנים את האלימות במידתיות. מגיעה העת החדשה, העולם עקף אותנו, מעבר למידתיות הם מנעו כל התערבות,
ועכשיו השאלה היא, האם המקורות שלנו יכולים לתרום להתמודדות של הרולד, בשאלה שלך, לבוא ולהגיד, במקומות מסוימים, אולי מידתיות תעזור לנו להכניס את החברה לאיזושהי מקום מסודר יותר, עם הסכנות הכרוכות במעבר מחינוך ללא חינוך. זו שאלה פתוחה. שאלה אם אנחנו נחדש משהו לתרומת החברה, או שרק מורשת ישראל תתרם על ידי החברה מבחוץ. עוד שאלה פתוחה, עוד הרבה שנים נשאל אותה כנראה. עד כאן. 8:30 בשבוע הבא, ננסה למעלה, אם לא יהיה צפוף מדי.